דובי. יש רוח חזקה, דובי. יש רוח חזקה. לא יודע. מה שאתה מחליט. אני לא חושב שכדאי לך להטיס, לא יודע. תנסה, מה אני אגיד לך? אני לא חושב שאתה תצליח ליהנות כל כך. לא יודע. אני לא יודע. וואלה, באמת שאני לא יודע מה נגיד. מה יעזור לי אם אני עכשיו מטיס טיסן? אם אני בלי הטיסן אני אעמוד לידך. כן, פתאום היא התחילה, הייתה רוח יותר נורמליה, אבל היא רוח טובה, תשמע. אני ממש נהנה מהרוח הזאת. כן, מה לא, גם שלך התמודד, פשוט אתה מטיס עם כל מיני ג'יירואים וכל מיני GPSים. אתה מבין? זה גם הג'יירו מקביל, תקשיב, זה לא... אבל בסדר, בוא נגיד לך. ברגע שיש לך יד חופשית, אז אתה יותר רגוע. אז דקה רגע אני אנחת ואני אהיה איתך. תראה איזה יופי. גם אני. כן. בכלל אתה לא צריך להמריא על המסלול, אתה רואה איך זה כיוון הרוח. בדיוק, כיוון חצרים. אתה רואה, הוא גם עומד ככה באוויר, אתה רואה? ככה אחורה אפילו. מה נראה לך? כן. אתה יודע מה, רגע, אני אנחת. בשבילך, אני אנחת. אני גם בא לנחות מפה, אני גם... אתה רואה, יש רוח טובה אני קורא לזה, אני ממש מבסוט מהרוח. זה לא מפריע לך? לא, מה, הייתה את הספיטפייר עכשיו. לא הצלחתי לשלוט עליו עם הרוח. כן. דקה, אני אשים אותו ואני אבוא, בסדר?